ברוכים הבאים, אחים ואחיות, למאונט שסטה, קליפורניה. ביום האהבה, 14/2/2020, הנה ההר נמצא לפנינו. השלג והדממה עוטפים את כל המרחב הנפלא הזה. השמש יצא, הגעתי לפה לפני יומיים בדיוק, ואני נמצאת פה גם היום ביום האהבה, וגם בעוד יומיים ביום ההולדת שלי, 45. ואני רוצה לקחת אתכם אל תוך הדממה שלכם פנימה, בכל מקום בו אתם נמצאים, למצוא פנימה את השלווה, למצוא פנימה את אותם כוחות שנותנים לנו להמשיך ולנוע אל מעבר לפחדים, אל מעבר לחששות, אל מעבר לדרמות. בואו ננשום עמוק. אתם יכולים להתבונן אל התואר והזכות של השלג הנפלא הזה. אנרגיה מופלאה. שנת 2020 מביאה אנרגיה חדשה לחורף של שסטה וגם לקיץ של שסטה. ובקיץ אנחנו נצא פה לעשרה ימים מופלאים. מסע של התעלות במרחבי ההר הנפלא הזה. ועכשיו אני פה, על האדמה, על השלג הטהור שירד. הכל דומם, העירה נמה. השלב הזה של החורף יש לו שלב משמעותי כל כך בתהליך הפנימי שלנו, בתהליך שבו אנחנו הרבה פעמים מרבים לצאת החוצה, לראות מה קורה מבחוץ, להאשים את האחרים, אבל לקחת אחריות פנימה, לראות את התהליכים העמוקים שאנחנו עוברים, זאת הלמידה האמיתית. במיוחד ביום אהבה אפשר לראות את הלב שנפתח. כל כך הרבה חברים רוצים לשמח חברים אחרים. יום אחד בשנה, ברמה הגלובלית, אנשים מזמרים את אותה הזמרה, אהבה. ואיך לא מאשר להיות פה על אדמת שסטה בלמוריה עם אותו תדר של אהבה עדין ואוהב. בואו ננשום עמוק. אני מזמינה אתכם להתמלא בתדר העדין של אהבה. אני מזמינה אתכם להרגיש את כל הוויות הטבע, את המאסטרים והמאסטריות נמצאים בנוכחות שלהם איתכם, ברמת של תעודה תדר, הממד החמישי, והם עוטפים אתכם באהבה רבה. תאפשרו לאהבה הזאת לחלחל בכל תא אטום ואלקטרון. תנשמו עמוק. ואתם כבר יכולים לראות את עצמכם עם גופי האור, נמצאים במרחב בו אתם נמצאים בתוך מרכבה יפהפייה. והמרכבה עולה מעלה מעלה. עולה ועולה ולוקחת אתכם אל האטמוספירה. אל בין העננים. ובמהירות האור היא מובילה אתכם הישר. אל מעבר לאוקיינוס הגדול עם גופי האור שלכם הנושקים אל הגופים הפיזיים. הנה אתם מגיעים ממש לכאן ועכשיו להיות נוכחים פה איתי. בואו אליי, אני מרגישה אתכם פה איתי. על ההר המופלא, על השלג הצח, עם גופי האור שלנו יחדיו. בואו ננשום עמוק. והשמש החמימה מחממת את הגופים והאנרגיה המתוקה פה עוטפת אתכם. הרכות מחלחלת לכל תא, לכל אטום, לכל אלקטרון. והנה נמצאים איתנו פה עכשיו גם המאסטריות והמאסטרים מעיר האור טלוס. הם מגיעים לחזק אותנו, לתמוך בנו, להביא לנו את הריפוי הנדרש ולעזור לנו לפתוח את צ'קרת הלב ולאהבת האינסוף. ביום שבו קרני האור הקוסמיות, הוורודות היפהפיות של אהבה ללא תנאי, מגיעות ונוכחות. בואו ננשום עמוק. ונתמלא באהבה הזאת, אהבה ללא תנאי. בואו נאהב את עצמנו. בואו נהיה בהודיה לעצמנו על מי שאנחנו. על הדמות הפיזית, על הבית שמהווה לנו, הגוף הפיזי שלנו. על התודעה הערה. על היכולת שלנו לראות מעבר לזמן, מעבר למרחב. בואו ננשום עמוק. ונתמלא
ובואו נאפשר לעצמנו להרגיש את המאסטרים והמאסטריות ממש מחבקים אותנו. עוטפים אותנו באהבת האינסוף. בואו נושיט כפות ידיים, נוגע לא נוגע, ונרגיש מי הוא אותו מאסטר או מאסטרית אשר עומד ממש מולנו. נשלח קרן אור של אהבה, ונקבל בחזרה את האהבה פנימה אל תוך עצמנו. בואו ננשום פנימה, ובואו נתבונן באותו מאסטר או מאסטרית עמוק בעיניים. בואו נשאל את השאלה, אמור לי מי אתה? זה העומד מולי, ונקבל תשובה, עכשיו. זכות גדולה להיות בנוכחות אותו מורה או מורה, ואנו מעוניינים לקבל את המסר בשבילנו היום ליום אהבה. בואו ניכנס פנימה אל תוך הדממה, ונקבל את המסר, עכשיו. נשום עמוק פנימה. ובתוך המרחב הנפלא אנחנו עומדים כבר במעגל ענק. אני רואה דמויות רבות, אחים ואחיות רבות מהקהילה שלנו בישראל נעמדים ליחדיו. מקהילת האור הרוחנית, עוד ועוד חברים נמצאים ממש פה על אדמת שסטה. בואו נשלח את כפות ידיים. ומתוך כפות הידיים נשלח יחדיו קרן אור ורודה של אהבה ללא תנאי. אל מרכז המעגל, ובמרכז המעגל נראה את כדור הארץ. בואו נשלח אל לב ליבה, אל מרכז הפלנטה כוכב הארץ, אל תוך השמבלה. קרן אור ועודה של אהבה ללא תנאי, עמוק אל תוך גאיה. בואו נשלח לאהבה. על כל העבודה הנפלאה שהיא עושה בימים אלו להתמרה. בואו נעזור לה לנקות ולתאר את אדמתה, את האטמוספירה. את האוקיינוסים ואת הימים. עכשיו. בואו נראה איך האור זורם דרך אותם מערכות השורשים אל כל אותם העצים. עצי הדעת והחוכמה הנמצאים ומרשתים את כל פני השטח. ובואו נראה כיצד העצים כולם מתמלאים באור ורוד. מתחזקים ומתעצמים, עכשיו. כל המקומות בהם האדמה ידעה שריפות הזאת. בואו נראה את האדמה ואת השורשים מתחדשים. אהבה ללא תנאי ביום אהבה. פה מהר שסטה. ונמצא איתנו פה הכהן הגדול אדמה. ובפיו מסר. ברוכים הבאים, מברך אני אתכם, הנני אדמה, מאדמת שסטה, בהם אתם נוכחים בהוויות האור שלכם, ויחדיו חשים את אותה תעודה אנרגטית הבוקעת מלבכם, עוברת דרך שדות האנרגיה בגופי מאטרי, הישר אל הגופים הפיזיולוגיים הנושקים הם אחד איתכם. אחים והאחיות אהובים, בני האור הגדול, בני השמש המרכזית, אתם אשר בחרתם להתהלך על פני אדמת גאיה. בערנות, בתודעת האהבה, ברצון לדעת ולחבר בין העולמות. מפורטל הר השסטה, נוכחים אנו בני טלוס, אשר הבאנו את אותה תודעה והידע מימי למוריה העתיקה, עמוק מתחת. לאדמה הזו אכן קיימת עיר האור, בה מספר מיליוני בני טלוס, חלקם יקרים
נשמות חדשות אשר בחרו להתגלם בפן בממד החמישי הגבוה, בגוף האוורירי שלהם. חלקם כבר נוכחים עשרות אלפי שנים מאז שקיעת היבשת. עת עת עוד ועוד מבני טלוס עולים אל פני השטח. בתודעת הממד השלישי ואף החמישי להעביר את הידע הנדרש לכם, בני תושבי הפלנטה, בגוף אנוש. עליכם להבין, אחד אנחנו בתוכנית אלוהית זו, בזמן הזה עם שנת 2020, עוד ועוד מבני הכוכבים מתעוררים ונזכרים באותם ימים בראשיתיים אשר התהלכתם על פני האדמה. ובאותם הימים, תדר אהבה, אהבה מהקוסמוס האינסופי, הוא אשר עטף את הפלנטה, ברכות ובעדינות. לא ידעו את חוסר תואר המחשבה, שיפוטיות ומלחמה. חוסר יושרה לא הייתה קיימת על פני הפלנטה. האם יכולים אתם לדמיין? כי הכל נעשה על פי חוקי היקום חוק האחד. ואנו חוזרים בחזרה באותם השערים אל הימים הללו. אל הימים שבהם הלב המקודש נפתח ומדבר את האמת והיושרה, ואלו אשר לא הנהגו כך לא יוכלו להמשיך להתנהל מאותה תודעה גבוהה. אכן, רוצה אני לשתף כי אתם אהובים הנוכחים כאן ואוחזים ידיים וחשים את האור הגדול. אתם אלו מנהיגי העבר, ההווה והעתיד. אתם אלו אשר תאחזו עוד ועוד כפות הידיים ויחד הובילו אותם אל מעגלי האור והחוכמה. עוד ועוד אחים ואחיות מערי האור במעמקי הפלנטה עולים לתקשורת עם בני האנוש המודעים. טלוס היא אכן הפורטל המרכזי, אך אתם תראו עת עת את אותם מראי האור באותם מוקדים מרכזיים. מתעוררים גם הם. אתם תקשיבו היטב אהובים ותשמעו שפות שונות, ואז תזכרו איכן אתם התהלכתם באותם ימים קדומים על פני הפלנטה. אפשרו לכפות רגליכם לחזור אל אותם שערים עתיקים בהם הייתם, באותם גופים שמניים וגופי הכהנים. כאשר כפות הרגליים שלכם נוגעות ונושקות באותה אדמה, כפות הרגליים מצמיחות שורשים ותודעת הקשה הפנימית שלכם ב-DNA נפתחת. לכן רבים הם המקבלים את הקריאה להגיע לשסטה. וביחד עם טלוס למוריה מישראל, השנה מתאווה לקבוצה ייחודית לבריאה הגדולה המתרחשת על הפלנטה. אהובים, זמנים אלו הם ימי החג. רבים מתקהלים ומתקבצים בקהילות החדשות. רבים אלו אשר תומכים זה בזה מחדש ולומדים לחיות כקהילה. מנתינה, נתינת הלב של אהבה ללא התנאי, עזרה ותמיכה, כפי שאנו נוהגים בעיר האור טלוס, במימד החמישי. עת עת אתם תרגישו את התעודה של הגלים החדשים הנכנסים אל הפלנטה. היא כבר בהוויית התמרה רצינית ביותר, ורבים משליחי האור מהדדים ובעלי היכולת לנוע ברב המימדיות אל המימד החמישי ואף יותר. היום הוא יום חג בו לבבות רבים מאשר בכל יום רגיל נפתחים ורוצים, מביאים, מאפשרים לחוש את אותו תדר הדין הנרקם ונבנה על הפלנטה, אהבה. מתוכה יוצא ראיית האחר, אחדות, שמחה. מברך אני אתכם ממרומי הר השסטה. הנני, האדמה. נמסטה.
אנחנו מברכים את הדמה שנוכח פה איתנו ואת כל המאסטרים. הודיה על המפגש הזה. לוקחים את כל המתנות איתנו ולאט לאט אנחנו חוזרים בחזרה עם גופי האור שלנו. חוזרים בחזרה במרכבות האור האישיות ועולים למעלה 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 אל השמיים התחולים, אל בין האטמוספירה. כולם ביחד חוזרים אל החיוניות של הגוף הפיזיולוגי, לאותו מקום ממנו יצאתם, עם כל המתנות הנפלאות, אל חודש אהבה נצחי. הללויה, אהבה ממני אליכם.